זאת המחלקה לרפואה דחופה הישנה של יוספטל שהוקמה יחד עם כל בית החולים בשנת 1968, וכמו שאני תמיד אומר, פרט לצבע הווילונות לא השתנה פה שום דבר מאז שבית החולים הקם. הפורמט הוא פורמט שנבנה עבור עיר של 17,000 תושבים כפי שהייתה ב-68, בלי תיירות מסיבית, עם אתגרים רפואיים הרבה יותר מצומצמים, עם עיר הרבה יותר צעירה שגם הפסיקה לנו תמהיל מקרים. זאת עיר שהייתה אז קטנה וגם הייתה צעירה והציגה לנו גם תמהיל מקרים וגם עומסים הרבה יותר קטנים, ובעצם הגידול רק בקדנציה שלי שנמשכת 15 שנה כאן, תנועת החולים גדלה מ-34,000 מקרים בשנה עד לכמעט 55,000. במקום הזה שאתם עומדים עכשיו, זאת פינת ההחייה שלנו. זה האקוויוולנט למה שבמיונים אחרים, יחידת הטראומה, היחידה לטיפול נמרץ. על המיטה המסכנה הזאת אנחנו עושים את כל הדברים. אמנם עושים את זה בצניעות ועושים את זה טוב, אבל הכל כאן צר מלהכיל. זאת אומרת, הצורך לבנות מלר"ד חדש זה צורך ברור מאליו. אבל בגדול, מה שעתיד להיות כאן, ואתם תראו את החלק החדש, זה קודם כל לא משהו שהוא רק state of the art מבחינת הטכנולוגיה, הייצוב, הארגונומיה, דפוסי העבודה, אלא גם משהו שיהיה מאוד מאוד סקסי מבחינת הנראות, והוא גם בראייה עתידית. זאת אומרת, המלר"ד נבנה לעיר אילת כפי שעתידה להיות ב-40-50 שנה הקרובות. שני דברים. אחד, הצפיפות הזאת שאתם רואים פה, שיש תקופות וימים שהיא מגיעה ל-200 פלוס אנשים ביום שמשתמשים ב-200 מטר האלה עם השמונה מיטות, מביאה ללא ספק להרבה תסכול ולחוויה שהיא לא כל כך טובה מצד המבקרים. צריכים להמתין הרבה בחוץ, אין פה מספיק מיטות. צריך בשיטת המיטה החמה לנהל את המקרים, הרבה אנשים ממתינים בחוץ, וגם האזור בחוץ הוא לא אזור המתנה סופר מתקדם. הדבר השני זה איך המבנה החדש יעמוד בסטנדרטים של שעת חירום. ופה צריך להגיד, אנחנו מדברים על מבנה שהוא ממוגן, מאפשר אפילו יכולת של עטימה והעלאת לחץ לעבודה בתנאים של חלך, חומר לחימה כימי ודברים האלה, מבנה ממוגן, גם ממוגן כנגד הפצצות והפגזות ורקקים ותקקים. ורעידות אדמה. ורעידות אדמה, כמובן. אתם יכולים לתאר לעצמכם איך על שמונה מיטות משכיבים 20 חולים. המלר"ד החדש, בתרחישי קצה, בתרחישי אירועים רבי נפגעים, שיש לנו כל כמה שנים כאלה, זה שדרוג מאוד מאוד משמעותי של היכולת של בית החולים. כמו בכל פרויקט, האומדן הראשוני היה הרבה יותר נמוך מכמה שזה באמת עולה. ועדיין, חשוב להגיד שאת הכסף הראשוני, את התרומה הראשונית, שבעצם הביאה אחריה את ה... סחבה אחרי את הפרויקט כולו, לתרומה הזאת אחראית קהילת יהדות טורונטו, מגבית קנדה והפדרציה של יהדות טורונטו, שתרמו מיליון דולר. מה שיש לנו כאן זה כשמגיע נפגע מולטי טראומה, נפגע קשה, תאונת דרכים, פציעה קשה, הוא מגיע ישירות על ידי מד"א למקום הזה, דרך הכניסה הצדדית. האמבולנס פה? כן, הוא בכלל לא עובר את הנתיב הראשי שכל החולים עברו, הוא מוכנס ישר לכאן, כאן אתה צריך קצת להשתמש בדמיון, אבל מה שיהיה פה זה יהיה באמת state of the art. יהיו פה שתי עמדות טראומה, כאשר כל הציוד כאן זה ציוד... כל הציוד הוא ציוד שיורד באמצעות זרועות פנאומטיות, מה שנקרא בעגה הרפואית בומים. זאת אומרת, שום דבר פה לא יוצא מקירות, הכל יורד בזרועות פנאומטיות מאוד משוכללות, עם כולל המוניטורים, כולל כל הגזים הרפואיים והסק, שכל מה שאתה צריך, ומה היתרון, הוא מאפשר לצוות הרפואי לעמוד מסביב לנפגע טראומה 360 מעלות. וכל התשתיות והמערכות בנויות לשני נפגעי טראומה. אנחנו נוכל לטפל פה בנוחות רבה בארבעה, במקביל, שזה יותר מה שיש ברוב בתי החולים הגדולים, כיוון שאנחנו עושים כל מיני מכפלות קטנות ואפשרויות, גם מפרט גודל החלל, שאפשר בשעת מצוקה במצב קצה להגיע עד לארבעה. בעיקרון זה בנוי כיחידת טראומה לשניים, רק שתבינו, באיכילוב גם יש שניים. אם רואים את התחום המודגש הזה בקו הווה, זה בעצם המרחב הממוגן, שזה בעצם המיון שעכשיו סיימנו בתוכו. זאת הכניסה העתידית שתהיה, וזו הדלת שנכנסנו דרכה של הטראומה, וזו הדלת שנכנסת דרכה. זה יחידת הטראומה של היום, זה מיון הילדים.
וזה המלרד הגדול עם יחידת הבידוד מצד אחד ויחידת האחיון מצד שני. אנחנו עומדים כאן כרגע.